ב-20 באפריל השנה, 8 דקות אחרי השעה 11 בלילה, התקבל במרכז הרפואי רמב״ם אדם מורדם, מונשם, ללא מסמכים. אין משפחה שמלווה אותו. בקיצור, מגיע מישהו ללא שם. ללא שם, ללא זהות. עשינו ניתוחים חוזרים אצלו של הטריות אור והשתלות אור, וכל התקופה הזאת הוא היה מורדם ומונשם בטיפול נמרץ כללי. והתחלנו לחפש מי הוא. גם היו לו הרבה גרסאות לגבי השיוך שלו. ידענו שהוא מסודן, אבל פעם הוא היה גרוש ופעם נשוי, פעם עם ילד אחד, פעם עם שלושה. בעצם יש לנו בן אדם חסר זהות. חשבנו שאפשר פשוט לקחת אותו ולשים אותו בסודן. פניתי אני למנהל היחידה לחזרה מרצון. הוא אמר, תשמעי, אני לא יכול לטפל במישהו שאני לא יודע מי הוא. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מי הבן אדם. אף אחד לא יטיס במטוס בן אדם שהוא לא מכיר. שהוא לא, שאין לו ויזה, שאין לו משהו. כרגע אנחנו כאילו מטפלים בבן אדם שלכאורה לא קיים. שומעת שאתם קוראים לו פה יהודה. כן, סידרתם לו שם ישראלי. לא רק זה, אלא גם לי קוראים יהודה. זה מאוד מתאים. החולה יהודה אמר שוב ושוב את שמו המלא, אבל זה לא נמצא בשום מאגר. החידה רק גדלה. מה עבר על האיש הזה? ובאילו נסיבות נשרף? באופן כל כך קשה. אנחנו ממש לא יודעים מה קרה שם. הייתה איזושהי שריפה, אנחנו לא יודעים מה קרה שם, ולא נכנסנו לזה. אתה זוכר את הלילה של השריפה? לא, לא זוכר. מה אתה כן זוכר? בלילה. כנסת למקום לא טוב, אש באש. איך נשרפת ככה? בכפר מנדה. בכפר מנדה? איך זה קרה? לא, לא יודע. אתה רבת עם מישהו? מישהו רצה לשרוף אותך? לא, לא יודע. תשע וחצי קיבלנו דיווח על ככל הנראה פועל זר שבמהלך עבודתו נשרף מדורשה. בדרך לשם קיבלנו קצת פרטים שככל הנראה קביעות נרחבות בגופו מאחוזי גבייה די גבוהים. אנחנו עוצרים, אני רואה את המקום שם בוער. אני רואה אנשים רצים משם צעקות, אני שומע מלא צעקות, צרחות. מובילים אליי פצוע לנקודה הזאת, פצוע במצב מאוד קשה, במצב קריטי אפילו. הוא הסתכל עליי במבט מופחד של בבקשה תציל אותי. החזקתו לו יד ואמרתו לו, אין לך מזה, אנחנו סמוך עלינו, אנחנו נציל את, נעזור לך כמה שאפשר ונציל את חייך. לכן המשכתי גם בתשאול בהמשך, תוך כדי שאני מטפל. המשכתי לשאול אותו כאילו, מאיפה אתה? רק תן לי קצת מידע, מי אתה, בן כמה אתה? כל הזמן צעק שמות, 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 ונראה לי שהוא צעק את השמות של הילדים שלו. אתה זוכר איזה שמות הוא צעק? נראה לי שכן, הוא צעק שמות אבדאללה משהו, מוחמד, הוא צעק את השמות האלה כל הזמן, עד שהורדם והוא נשם. יש לך ילדים? יש לי שלוש ילדים. מה השמות שלהם? רין, בייר, רני. אתה מדבר איתם? מדבר איתם כל שבועיים. כל שבועיים. הם יודעים שאתה בבית חולים? הם יודעים, כן. למה באת לישראל מסודן? הייתי בכלל לעבודה, אין עבודה שם. אז במה עבדת בכפר מנדל? עבדתי שם בבניין. היית גם שולח כסף הביתה לילדים? כן. ילדים כל זמן צריכים כסף, ננסה. היא הגר שלא פה. הוא היה גר פה? כן, הוא היה גר לבד פה. משלמים על המגורים פה? בטח. משלמים קשמל, משלמים מים, משלמים נחות. מה, פה הוא גר? כן, פה. פה הוא גר? כן. יהיה במיטה שלו. מיטה שלו. הוא יושב פה. זה כנראה מה שנשאר מהמזרוע. כן, כן. נכון? זה מהמזרוע. כן. והיה פה, היה על זה בת? היה על זה אסבסט? מה היה? כאן, הכל סגור. זה איפה חשמל? אין לו חשמל, יש לי לטלפון. הבנתי, אור של הטלפון. הוא לא גר לבד פה, הוא לבד פה. הוא לא מסתכל לאף אחד, לא מזול לאף אחד, לא מדבר לאף אחד. הוא לבד, אוכל לבד, יושד לבד, הוא עובד לבד. הוא לא מגיע לאף אחד. גרתי בפחות צעיר, לא בעיר, בסדיק. בית קטן, לא גדול. יש לי בית, מיטאי, ככה. היה לך אור בלילה? אין לי אור, אין לי כלום. ובלילה קר? יש תנור. תנור? כן.
פעם. איך קרתה השריפה? השריפה הוא אהב זה שיהיה בבית, אמר, אני הולך לעשות אוכל. הלך כאן הבירה. עשו אוכל, הוא אין לו גס. עשו בעצים, עשו מנגד באש, בעצים. בשעה תשע, יש אש. הוא מסייך. סחבו אותו בוער? כן, פתחו דלק. הוא בוער עם אש? הוא בוער? יש הכל אש, זה הכל משרף אש. ומוציאים אותו עם אש? לא, הוא מסייך ככה, אין דרך, הוא יצא. פתחו דרך, הוא מגיע יצא. עשו מן הבגדים שלו, הוא יצא. בבית חולים אמרו, אנחנו לא יודעים מי הוא. למה לא ידעו מי הוא? אומר, מה נגיד אנחנו? אני הלכת בבית חולים, עזרת לו. הלכת באמבולוס, עזרה. מה יש בשבילי עשית? מה יש, מה לעשות? מה יכול לעשות אני? ואמרת איך קוראים לו? איך קוראים לי סעיד? מהקוראן. זה דף שכנראה נתלש מהקוראן תוך כדי השריפה. ותרקנו עליה מן פי אל-אחירה. השארנו לו משהו לעד. יש לנו הרבה סודנים כאן בכפר מנדא. הגיעו מתל אביב מהמרכז לפני איזה 7-8 שנים. והתנחלו פה עם המושג התנחל. אפשר להתאים אותו, אבל הם גרים פה, עובדים, קבלנים, חקלאות, יש להם פרנסה פה, מתפללים ביום שישי, תתפלאי לשמוע, כי רובם ככולם מוסלמים שמגיעים לפה, גם היישוב הוא כולו מוסלמי, והם חיים פה שנים. זה בית שלנו. אנחנו גיירים פה על 7-8 אנשים. ולמה אתם באים דווקא לגור בכפר מנדא? בכלל זה בביזה שלנו, ככה רשמי נסור תל אביב, אסור משהו אחר. ככה רשמי לנו. ואיך זה קרה שכפר שעוסק בחקלאות הפך להיות כפר שמזכיר צריפים לעובדים זרים? כנראה אנשים קצת חושבים על כסף וכלכלה. יש צריף פנוי, אז אני מזכיר אותו בתנאים לא תנאים. אין היגיינה, אין מים, אין תשתיות, אין להם ביוב. אם המדינה הסכימה להשאיר אותם במדינה, בתוך המדינה, אני חושב שהייתה צריכה להסדיר אותם, אם זה בתוך כפר מנדא, אם זה ביישובים אחרים, וצריך לתת להם תנאים מינימליים של בני אדם. כשאלי שמע שיליד סודן נמצא במצב נואש כל כך, הוא סגר את המספרה שלו באדר והגיע לבית החולים. והנה ישב. חברת. לא לך לגעת מהמרף סקר. כל הזמן עוזרים, זה לא רק ראשון, לא שני, זה לא שלישי. הרבה, הרבה. המון אנשים עברו אותו מסף. אנשים שאין להם אזרחות, אין להם כלום. אפילו ויזה לחודשיים זה קשה. ואז הם רצו לצאת מהמקום הזה, וללכת למקומות שמשטרה לא תופס אותם, חגירה לא תופס אותם. לא מצאו את הוויזה שלך, אין לך פספורט. אין לי פספורט, כן. איפה הפספורט? פספורט שלי נבל, איפה אני מתחיל ממשרד לסינה. אז לארץ נכנסת בלי פספורט? כן. נתנו לך ויזה? עוד לא, אני לא הולכת אליהם פעם. במאמץ לזהות את סעיד יהודה, יצאו למבצע משותף האום, מנהל האוכלוסין ובית החולים. יהודה הובא לבדיקה ביומטרית שתקוות רבות נתלו בה, אבל הקביעות והשתלות לא הותירו טביעת אצבע מקורית. בסופו של דבר, שמו נמצא ברשומות, כתוב בשיבוש, לצידה של תמונתו ותאריך כניסתו לארץ, בדיוק כפי שסיפר, טעות של פקיד במנהל האוכלוסין. סוף טוב, עדיין לא. משרד הפנים בודק, האום בודק, משרד הבריאות בודק. האיש החולה הזה כבר יש זהות, אבל עדיין אין בית שבו יוכל להשתקם. כשתצא מפה, מה אתה רוצה לעשות? חזור למדינה שלי, חזור לסודן. לא מסוכן לך שם? מסוכן, אבל מה אני עושה? גם בו בערן. עכשיו אני לא יכול לעבוד. ראיתי? צריך אולי שנה, לא עליו. שנה זה אני שף. צריך זמן, דק. שיקום. כן, שיקום.
הוא מאושפז בבית חולים על חשבון משלם המיסים הישראלי, כי אין לו גם ביטוח, ואנחנו לא יודעים מה הלאה. אנחנו כמובן, אנחנו לא נעשה הומנית פעולה שתגיד לו, טוב, נרפאת, לך. בבית חולים אומרים, כבר גמרנו לטפל בו, אבל צריך להעביר אותו למקום שיטפלו בו, הוא לא יכול לחזור לפה. אפשר לחזור לפה, גם אפשר לחזור לפה. אני גם, אפשר, אני לוקח אותי לביתה גם, אני אפשר כל הזמן, אני בעבודה. כשאתה פה וקשה לך וכואב לך ואתה לא יודע מה יהיה, על מה אתה חושב משהו טוב? לאולהים. אני לא יודע, הסמי שהייתי פה בסודן, בישראל, אולי זה לאולהים, אולהים הוא זה. אולהים הוא זה. מה אתה מבקש מאלוהים? מבקש, החיים פה ככה. ילדים שלי בספר, מבסוטים. זה אני מבקש.